לכולם מה קורה, אני קים ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז הסרטון של היום הולך להיות סרטון שכנראה בימים הקרובים אתם הולכים לראות הרבה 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 מהסרטונים האלה. וזה סרטון סקירה על המוצרים של אלין כהן! אז גילתי שלחו לי חבילה של אלין. אני מאנשים שאני מאוד אוהבת לפרגן מיוטיוברים. אני אתן לכם דוגמה, קניתי את כל המברשות של אשלי. ואני מבטיחה לכם שקניתי. אני לא חושבת שאפילו יודעת שיש לי את המברשות שלה. אז גילתי ואלין שלחו לי את החבילה וקיבלתי בפנים את הדבר החמוד הזה, שבפנים רשום את הדבר היפה הזה, וצורף לפה גם פתק אישי לי שרשום פה קים גזית ועוד משהו נחמד. וואו, זה פסיכי. והשפתונים. השפתונים זה מה שחשוב. אני ספיצ'לס. פשוט יפה. אני יודעת שהרבה אנשים אומרים שזה דומה לקיילי, והאמת שגם אני קצת חשבתי שזה דומה לקיילי, אבל שני דברים. דבר ראשון, אם לא שמעתם את הסרטון הכל כך מרגש שאלין הסבירה מאיפה בא הלוגו, ודבר שני, זה די הגיוני שיהיה פה שפתיים, כי זה מוצרי שפתיים. אז... אני רק רוצה להגיד, זה שנשלח לי לא אומר שלא הולכת להיות פה סקירה כנה. אני הולכת לנסות את המוצרים האלה באמת מכל הלב, וזה גם, זו סקירה ראשונית, יכול להיות שעכשיו אני אומרת שאני הכי אוהבת את זה בעולם ועוד מעט אני אגיד שאני לא, או הפוך. אז הראשון שהוצאתי זה מיי מיי. קודם כל הצבע שלו מזה נראה מהמם, ואני חושבת שזה השפתונים עם הסיפור הכי מרגש מאחוריו. אני לא הולכת לחפור לכם על הסיפורים, על הלוגו, על כל הדברים האלה. אני אשים לכם קישור למטה לסרטון של אלין שבו היא הסבירה על החברה עצמה ועל כל אודם בפרט. תקשיבו, הרבה זמן לא התרגשתי ככה מספתון, אבל באמת בגלל שזה כאילו יוטיוברית ישראלית בת 16! היא בת 16! איפה אני הייתי בגיל 16? אני הייתי בכיתה י"א בגיל 16. נכשלתי במבחנים בגיל 16, והיא הוציאה עליי ניפור משלה. זה מעוצב יפה. נתחיל מזה, זה באמת מעוצב בצורה יפה ויוקרתית. יש לזה ריח פשוט מדהים. אני לא יודעת להגדיר את הריח הזה, אבל יש לזה ריח יוקרתי. אי אפשר לתאר את זה ככה. תקשיבו, אני מאוהבת. זה באמת באמת יפה. זה היה לגמרי אטום כבר במריחה הראשונה. הפורמולה היא כיפית. היא לא מרגישה לי גושית או משהו. אני חושבת שאני ממש הולכת להפוך את זה לשפתון האהוב עליי, אבל אני עוד לא ממש ניסיתי את זה, כן? אז אני אשים כל השפתון על השפתיים, ואז אני אוריד, ואז אני בסוף ישיר עם השפתון שאני הולכת איתו למשך כל היום. וואו, הרבה זמן לא הייתם ככה קרובים אליי כל כך. אני בלי פור פנים, אז אל תתייחסו לזה שאני אדומה וחסקונים וכאלה. אז אני אתחיל קודם לנסות את מיילין. אני רוצה להגיד שקודם כל השפתיים שלי שמתי כאילו, הוצאתי את זה והשתמשתי בפעם אחת, לא הכנסתי את זה עוד פעם, שזה מדהים. זה לא מייבש לי את השפתיים, זה כאילו מרגיש לי ממש, אני לא מרגישה את השפתון בכלל, הוא מרגיש לי טוב. וזה היה לי ממש קל לשים, ואני ממש גרועה בלשים שפתונים, אז זה ממש מוצלח. לורן. מרילי. מלדי. והאחרון שאני הולכת גם להיות איתו להמשך היום זה מיי מיי. כמה דברים להגיד עליהם. האדום מושלם. אדום, בדיוק האדום הבסיסי, הטוב שצריך להיות. הכתום הוא יפה, הוא בוהק, והוא מתאים למישהי שיש לה שיניים לבנות ממש. מלדי הוא קצת יותר בהיר מדי לדעתי. כאילו לי אישית הוא נראה כאילו אני ממש חיוורת, אז יכול להיות ש... למישהי שהיא יותר כהה ממני, שאגב אני ממש בהירה, אל תשכחו את זה, זה יהיה הרבה יותר יפה. לורן, אין לי מה להגיד עליו, הוא פשוט מושלם, ואני חושבת שהוא הופך להיות השפתון to go שלי לערבים. ומיי מיי זה שאני איתו עכשיו, אני אוהבת אותו, הוא שפתון יומיומי, כיפי, ניוד אמיתי, ככה צריך להיות ניוד. אני מאוד אוהבת את הפורמולה, היה לי מאוד מאוד קשה להוריד אותם, יכול להיות שומרים קצת מסביב עליי כזה, מסביב לשפתיים קצת צבע, זה היה לי מאוד מאוד קשה להוציא אותם, אבל כשהם עליי הם לא מייבשים לי את השפתיים. אז זה טוב, אני אוהבת שפתונים כאלה שמצד אחד לא משאירים את השפתיים, מצד שני קשה להוריד אותם, וזו הוכחה לכמה הם עמידים. אז אני הולכת להמשיך את היום שלי, וכשאני אחזור הביתה אחרי העבודה ואחרי הכל, אני אדבר איתכם ואגיד מה אני חושבת. טוב, אז חזרתי מהעבודה, ואני עם השפתון. אני חושבת שהוא נראה ממש ממש טוב, הוא טיפה התפורר לי בהתחלה, אבל אני חושבת שזה ממש נראה טוב, כאילו אני בטוחה שזה יכול להישאר ככה עליי עוד כמה שעות בלי שום בעיה. אני רוצה להגיד שהסקירה הזאת היא באמת סקירה ראשונית. אם אתם מתלבטים עכשיו לפני שזה ייגמר עם להזמין,
הייתי ממליצה לכם להזמין לפחות אחד, לפחות לראות אם אתם אוהבים את זה. אז אני אשאל לכם קישור למטה. אני רוצה להדגיש שאני לא מקבלת כסף על הסרטון הזה, לא משלמים לי להגיד את הדברים האלה, כלום. זה באמת משהו שאני קיבלתי ואני החלטתי שבא לי לזכור את זה בשבילכם, גם בשביל הלין, כי באמת מגיעה לה את הסקירה הזו, ואני לא עושה הרבה סקירות, כאילו אתם מכירים אותי, אני חושבת שיש מספיק אנשים שעושים את הדברים האלה, אבל אני מרגישה שיכול להיות שבגלל שאני לא עושה הרבה סקירות, הדעה שלי היא באמת מאוד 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 כנה. אז זהו, ממליצה, ואני אפתח אתכם עליה, נפגש את הסרטון הבא. ביי!